יופי, למחוא כפיים בבקשה, כן, זה הישג. זה soft skills, אתם רואים? טוב, אז ברוכים הבאים, צהריים טובים לפאנל שלנו בנושא כמה מפתיע, soft skills וקריירה והקונטקסט שביניהם. אני רוצה באמת ביחד איתכם, אורחים נכבדים של הפאנל, להבין איך soft skills עוזרים לנו בקידום קריירה ואיך זה השפיע עליכם מהניסיון שלכם, בקריירה שלכם. אז בגלל שגם הזמן קצר והאורחים מעניינים, אז אני אתן לכם לדבר. אני אתחיל אולי איתך ציפורת. אולי תספרי לנו, באמת יש לך קריירה מאוד ארוכה ועשית המון המון דברים מעניינים. אז מהקריירה שלך, איך את רואה soft skills ואיך זה עזר לך בקריירה שלך? אוקיי, תודה. שמי ציפורת קורן, עובדת היום בחברת NVIDIA, מה שהיה פעם, התחלתי בעצם כשזה היה מלאנוקס, כסטארט-אפ, ואני חייבת לציין שאני חושבת שיחסי האנוש שלי זה בעצם, והsoft skills, מה שפה נקרא, זה הדבר המרכזי שעזר לי לקדם את הקריירה שלי ולהגיע לאיפה שאני היום. כמובן, כן, למדתי בטכניון, מדעי המחשב, תואר ראשון, שני, התחלתי באינטל, זאת אומרת, התחלתי כמתכנתת, זאת אומרת, בהחלט יש לי יכולות טכניות ואני לא מזלזלת בהן, אני לא חושבת שאפשר בלעדיהן, אבל כדי להצליח, אני חושבת שיש שני דברים מרכזיים שאני רואה שמאוד קריטיים. אחד זה נושא שיתופי פעולה, היכולת, ובין אם זה מישהו שמנהל וצריך לעבוד באופן מטריציוני עם קבוצות אחרות, ובין אם זה מישהו טכני שרוצה לדחוף כיוונים טכניים חדשים או עזרה מקבוצות אחרות, היכולת בעצם להגיע ליחסים בין אישיים טובים עם האנשים, בין אם זה פירים שלו, בין אם זה אנשים מתחתיו או כל דבר אחר, וליצור באמת שיתופי פעולה מתוך כנות ואמינות. זאת אומרת, לא בכיוון של כל מיני בונות מניאברות ודברים אחרים, אלא מתוך כנות ואמינות. אם יש לי שתי דקות, אז אני יכולה לספר על לפני די הרבה שנים, כשהוקמה קהילה, אנחנו ב-NVIDIA מתמחים בטכנולוגיה שנקראת RDMA, והוקמה קהילה שפתוחה, Open Fabrics, של חברות שחלקן בעצם, כלומר, חלקן היו בשיתוף פעולה וחלקן היו חברות מתחרות, ואמרנו, אבל בתוכנה צריך לשתף פעולה, והקימו Open Source, ואמרו, בואו נעשה ריליס משותף, וביקשו שאני אז אהיה ריליס מנג'ר. אנשים לא הכירו אותי בקבוצות, בחברות האחרות, והייתי צריכה בעצם להתחיל לפתח יחסים אישיים עם אנשים בחברות אחרות, גם בחברות מתחרות, כדי שבכל זאת נשתף פעולה, ובסופו של דבר המוצר הזה שנקרא אופד, ואפילו קיים עד היום פנימית אצלנו ב-NVIDIA, הצליח מאוד. והכל נעשה על ידי זה שבעצם יצרתי את הקשרים האישיים הנכונים, אנשים ידעו שאני משדרת את האמת, אני לא, אף על פי שכמובן תמיד הייתי, ניסיתי לשמור על האינטרסים של החברה שלנו, לא שאני פה נעשיתי פתאום באלטרואיזם, אבל הייתי שקופה, היה ברור מה המטרות המשותפות, זיהיתי מה החזון שכן משותף לכולם ביחד, ואליו הצלחתי להוביל. אני חושבת שזה משהו שגם נתן לי קפיצה בקריירה, כי פתאום התחלתי לעבוד עם המון חברות, הכירו אותי בתעשייה, ושלפני זה באמת השם שלי היה לא ידוע, ובעצם זה גם קידם אותי בתוך החברה שלי, כי אמרו, וואו, יש לה פה יכולת לעשות את ההובלה הזאת. אז אני חושבת שזה הדברים, אם אני אחזור, שיתופי פעולה תוך כדי אמינות ושיתוף של החזון המשותף, המטרה המשותפת שלנו קדימה. תודה. אולי נפנה אלייך עכשיו ירדן. אתם בעצם בחברה שלכם, ככה תכף תתני אולי במשפט מה אתם עושים, אבל בגדול אתם בוחנים soft skills אצל עובדים. והייתי רוצה לשאול אותך, מתוך אולי הפוזיציון יותר של הדאטה, מה המגמה שאת רואה היום לגבי soft skills בעולם העבודה, בטק בפרט? תודה. שומעים אותי? כן, אוקיי. אז קודם כל נעים מאוד, אני ירדן אסא, ואני המנכ"לית של אנבוקסבול.
אנחנו פיתחנו טכנולוגיה שמתעסקת בפרדיקטיב היירינג, ואני חושבת שהיום אני יכולה לתת אולי נקודת מבט קצת שונה ממשתתפי הפאנל שמדברים מהניסיון האישי שלהם, אלא פחות מהניסיון האישי שלי ויותר מה הדאטה מספר לנו, ובעצם הסיבה שבגינה ובשמה הקמנו את אנבוקסבול. אז אנחנו, אני רק אדייק ואגיד, מה שאנחנו עושים, אנחנו באים ואנחנו מאפשרים לחזות ב-93% דיוק את ההתאמה של מועמד לתפקיד, מתוך מקום שחורג רק מההבנה של היכולות המקצועיות שלו וה-hard skills שלו, אלא ההבנה של מי הוא, מה היכולות שלו, מה הפוטנציאל שלו, ופה מגיע הפאנץ' בקונטקסט של התפקיד. ולמה בעצם בקונטקסט של התפקיד? כי בחיי העבודה, ממש כמו בחיי האהבה, אנחנו יוצאים מאיתנו דברים שונים, בסטינג שונה, עם אנשים שונים, עם מנהלים שונים, ואנחנו בעצם לוקחים את הדאטה הזה גם מהצד של המעסיק, אם זה הארגון, אם זה המנהל המגייס, אם זה הצוות, החברה נקרא לזה entity, ובעצם עושים איזשהו סוג של prediction של איך אני בתור בן אדם הולך לבוא לידי ביטוי. עכשיו, אני רוצה קצת לדבר על מה שבאמת אנחנו רואים בדאטה שלנו, כי אני מניחה שהיום במהלך היום נשמע, אנחנו שמענו הרבה מאוד דברים שמדברים על יכולת לפתור בעיות, להיות תקשורתיים, סגנון תקשורת, קריאטיביות, ועוד כל מיני תכונות שזה מאוד טרנדי לדבר עליהן ב-X שנים האחרונות, ובאמת כל שנה יש פתאום עוד איזה גילוי על איזה תכונה כזו או אחרת וחשובה. אבל אני יכולה להגיד לכם שבסופו של דבר המקדם הכי משמעותי שאנחנו רואים בדאטה שלנו זה בעצם ההתאמה בין המועמד לבין המנהל המגייס. בעצם אותה ישות, אותה דמות שאני הולך לעבוד איתה, עבורה, תחתיה, תחת הניהול שלה. ובגדול, מעבר לזה שאנחנו יודעים לעשות את זה, הטיפ הכי גדול שאני יכולה לתת פה היום, זה פחות בהקשר של סקילס, של מיומנות, אלא יותר בהקשר של awareness, self-awareness בעצם. אני חושבת שאחד הדברים הכי משמעותיים שיכולים לתמוך בהתפתחות של קריירה, זה להבין מי אני, מה היכולות שלי, גם מהם המיומנויות הרכות שלי, ולנסות ולהבין באיזה סיטואציות, תחת איזה סגנונות ניהול, באיזה סוגים של צוותים, של חברות, אם זה קורפורייט, אם זה סטארט-אפים, אם זה בעבודת צוות, אם זה בעבודה אישית, כי אני בן אדם יותר סוליסט, מה גורם לי לפרוח ולהיות בבסט שלי, וגם לייצר בחירות שעולות בקנה אחד עם מי שאני. כי בסופו של דבר, מיומנויות רכות כמו מיומנויות קשות, יש גבול ליכולת שלנו בעצם לעשות להם אדפטציה וללמוד אותן ולהפוך להיות משהו, ונורא נורא חשוב לשחק במקום הזה, במקום הזה שנקרא Zone of Genius. אז זה ככה מה שהדאטה שלנו מספר על בעצם התאמה למנהל והתאמה לארגון, וכמה זה חשוב להגיע למקומות שבאמת מתאימים לי, ואם בהמשך יורשה לי אני גם אסביר. כן, אז את אומרת, רק שאני אדייק את זה קצת בעצם, או לפחות ככה אני מבין את זה, את אומרת שבעצם אין דבר כזה soft skills שהם טובים אבסולוטית. את אומרת שזה עניין של התאמה בין שני אנשים, מנהלים לעובדים. הבנת מצוין. יופי. זה גם soft skills, כן, נבין. טוב, אז אני אפנה לאסתר, אולי אחרי זה נחזור לירדן. את באמת התחלת כמפתחת, הגעת כמפתחת, ותוך כדי אני מאמין שלמדת כל מיני דברים על soft skills, אני אשמח לשמוע ממך. בוודאי, בשמחה. שומעים, נכון? כן, כן. אני, קודם כל, עם כל המכובדים שנמצאים פה, כבוד גדול לשבת כאן בסיטואציה הזאת ומולכם, אני דווקא ארד אפילו עוד יותר לעומק ועוד יותר אפשט לכם את זה, לדברים הכי הכי פשוטים בחיים. ואתם לא תשמעו אותי עכשיו מדברת לא על דאטה ולא על AI ולא על שום דבר בנושאים האלה, מי שרוצה אחר כך, בכיף בנפרד. אבל מה רציתי להגיד לכם? כשאני הייתי בת 24, ואחרי שנפלתי לי מקורס טייס והגעתי ל-8200, ובגיל 24 כבר הייתי בתוך מייקרוסופט, הייתי בתור MVP, זה היה מי שהחזיק בתור יועץ בכיר בתחום מיגרציות, ונתתי ייעוץ ביחד עם מייקרוסופט להרבה הרבה לקוחות אנטרפרייז, ואחד הסיפורים היו, כשיוחאי אמר לי, תחשבי על איזה משהו שיכול להעביר איזה מסר קצר וקולע. ונזכרתי ברגע מאוד מאוד מיוחד באותו הגיל, 24, עברו הרבה שנים מאז, רגע שלימד אותי בעצם איך לשים לב, how to be aware, how to listen, ואיך להיות בתוך סיטואציה, ואיך זה יכול להפוך לחלוטין את היוצרות על הרגע המסוים שבו אתם נמצאים בו.
ונכנסנו לאחד הלקוחות הגדולים בתעשייה הביטחונית בארץ, והגיעה גוורדיה מאוד מכובדת ממייקרוסופט, כי צריך לחתום הסכם אנטרפרייז גדול עם הלקוח. ויושבים כמובן מנהל המחירות, וסמנכ"ל כספים הגיע, ובראש השולחן ישב כמובן ה-CFO המרכזי של החברה, ואנחנו מוכנים ליום הגדול לחתום על חתיכת עסקה של מיליונים. ויושבת פקקטה קטנה כמוני, מול כל הגוורדיה הזאת, ומסתכלת רגע על הלקוח ועל אנשיו, ואומרת באותו הרגע, ברגע אחד, שמי שיקרא לו רגע של אמוציה ורגש, אומרת ללקוח ולכולם, חברים, העסקה הזאת היום לא תיחתם. וכולם בהשתאות, you know, gasping, מה את עושה? בועטים לי ברגל מתחת השולחן. ואני אומרת להם, חברים, שימו לב. הגיע אותו CFO, הסתכל עליי, ואמר באותו הרגע, היא צודקת, היום אני לא אחתום על העסקה. ושואלים אותו, למה? אז הוא אומר, אמי נפטרה היום בבוקר, ורציתי להגיע היום, אבל אמרתי לעצמי, אני אתן רגע את המקום לפגישה הזאת. וברגע שאני הבנתי את מה שקרה כאן עכשיו, אני זוכרת שכולם קמו מהשולחן, לחצו לו את היד, השתפנו בצערו, הגענו כמובן להלוויה, לשבעה, הוא הרים טלפון למנכ״ל מייקרוסופט בזמנו, ואמר לו, אני לא חותם איתכם עסקה בגלל שאתם הכי טוב בשוק עכשיו. אני חותם איתכם עסקה כי אתם יודעים להסתכל. אתם יודעים לראות. והרגע מאוד מאוד מיוחד הזה גרם לי גם כן להבין, כשאני גדלתי מתוך הפיתוח ומתוך התשתיות, להבין שרגע כזה גרם לי להיזכר בסבא שלי, זכרונו לברכה, שאמר לי את המשפט הבא, לא משנה מה תעשי, תהי מנץ'. ולהיות מנץ' תומן בחובו הרבה דברים. הוא תומן בחובו לפתוח את הדלת, הוא תומן להחזיק את המעלית, הוא תומן בחובו להחמיא לבחורה שהגיעה עם חולצה יפו, עם נעליים אדומות, חבל על הזמן. הורסת. והוא, לגמרי. והוא תומן בחובו כל כך הרבה דברים קטנים, שכשאתם תשבו עם הבן אדם, וזה יהיה מעבר לדאטה AI ג'ירה, ושאר הדברים ושאר הקללות עם השלוש אותיות שכולנו אוהבים להשתמש בהם ולעשות הרבה רושם אחד על השני, אלא פשוט להיות פיין ולהיות אותנטיים ולהיות אמיתיים, תאמינו לי שזה יהיה הערך המוסף המרכזי שאתם תביאו אתכם לכל פגישה ופגישה. תזכרו משהו חשוב, ידע טכנולוגי אפשר לסגור את הפער עליו, על אופי לא. תודה רבה. תודה לאסתר, באמת מרגש. אני אעבור לחתם באמת, אני רואה שאתה יושב שם מנומס. מנופס, ויש כל הזמן שבעולם. כן. אתה באמת מנהל הרבה צוותים, גם לא ישראלים, נכון? וגם צוותים מגוונים בו זמנית. אז הייתי רוצה באמת לשמוע ממך, וזה גם משהו שקצת אנחנו מתעסקים בפלטפורמה שלנו, על הסופט סקילי שדורשים מפתחים שהם לא עובדים מהמשרד, או בעולם החדש של אנשים שעובדים בהייבריד, שעובדים ברימוט בלה, ומה הסופט סקילי הספציפיים שאנשים כאלה צריכים, הניסיון שלך? בסדר, אני אחרון, אז אני, קודם כל אני דירקטור גם בברודקום, ואני גם בורד בצופן, עמותה לקידום הייטק. כן, ואני רוצה להמשיך רק חשיבות מאוד מאוד חשובה, שזה בטח. אופי ומוטיבציה. מאוד חשוב, וקשה למצוא את הדברים האלה, שמראים אנשים קשה, ומנהלים, קשה למצוא את הדברים האלה, רק כשעובדים איתם, אנחנו מכירים אותם. בקשר לצוותים מרוחקים, אני כן, אני מנהל צוות גם בבולגריה, וגם בנצרת, איפה שאני נמצא, ובתל אביב. וגם לאחרונה ברמאללה, באסלטק, ברוואבי. מאוד מעניין לנהל צוותים שונים שכל אחד מעולם אחר. הכי חשוב בשבילי זה שכולם ירגישו שהם שייכים, שיש להם ownership למשהו והם יודעים לעבוד ביחד איתנו. גם כן, אני מנסה לעשות כל הזמן מיקסינג של הצוותים. אני לא רוצה שיהיה לי, נגיד, הבולגרים עובדים לבד ומתחרים עם התל אביבים. לא, אז אני עושה מיקסינג בין כל הצוותים. אז פרויקט אחד מחולק בין 3-4 סייטים ולא בסייט אחד. וזה מאפשר גם כן שהם יכירו אחד השני, יכירו מה קורה,
מדברים בבוקר ככה, מה קורה, יש בעיות פה, שמעת, לא שמעת. זה, זה, זה מאוד מחזק את הצוותים, כל הצוותים, ונותן להם שייכות איכשהו, שהם שייכים לחברה והם חשוב להם ודברים כאלה. וכמובן, התקשורת היא מאוד חשובה בסופט סקילס, יכולת תקשורת, וגם זיהוי. יש תכונות שאתה רואה שאנשים שעובדים מרחוק, שהם ספציפיים צריכים יותר מאשר עובדים אחרים? כן, יותר, אתה צריך יותר, יותר תקשורת יותר חזקה. אם אתה עובד במרימות, אתה חייב שגם לא לנטוש אותם להרבה זמן, אתה צריך כל, אני אומר למנהלים שלי, כל הזמן צריכים לדבר איתם כל כמה ימים, לבדוק מה קורה. זה מאוד חשוב בקטע הזה. זהו, וגם כמו שאמרתי בהתחלה, תן להם ownership וגם תעודד אותם לעשות שיות משותפים, נגיד הם עושים חדשנות או פלו חדש באוטומציה, אז שגם ישתתפו בזה, לא, לא להשאיר את זה לקבוצה אחת, אלא לחלק את זה לכל הקבוצות. אוקיי, תודה רבה. אז באמת ביקשו ממני קצת לקצר. אז בוא נגיד, אם הייתם צריכים לבחור, אני אשאל את כולכם, כל אחד מכם, אם הייתם צריכים לבחור סקיל אחד, סופט סקיל אחד שהייתם ממליצים לכל מפתח כאן לקחת איתו הביתה, מה זה היה? Self-awareness. לראות. אכפתיות של האחר. אני חושבת שזה קצת מתחבר למה שאת אומרת. באמת שיהיה לנו אכפת מהאנשים האחרים שאיתם אנחנו עובדים. הייתי אומר, זה מוטיבציה, אולי זה לא, אבל מוטיבציה ותקשורת אישית. אוקיי, אז סיימנו. תודה רבה. תודה רבה לכם.